שלום לכולם, היום אנחנו משחקים מיינקראפט, המשחק הכי טוב בעולם, וכרגע התחלנו ביומה של שלג, כפי שאתם רואים. אז מטרת המשחק, למי שלא יודע, זה בעצם לשרוד, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אז שלב ראשון צריך לקחת הרבה מאוד עץ, זה השלב הכי חשוב במיינקראפט. אגב, מי שלא יודע, מיינקראפט זה המשחק הראשון שנוצר בעולם, ואם אתם חושבים אחרת אז אתם טועים, ואתם יכולים אפילו לבדוק בוויקיפדיה, ומיינקראפט נוצר ב-2009, ואז יצא המשחק הכי ראשון שזה מיינקראפט, ושאר המשחקים האחרים זה פשוט חיקוי של מיינקראפט, כמו לדוגמה Legend of Zelda, זה חיקוי של מיינקראפט, כי אפשר להחזיק שם חרב, יש פה תרנגולות, הנה תרנגולת, אני ארוג אותה. אל תברקחי תרנגולת. הנה, הסקתי לי קצת בשר. עכשיו אני אעביר לתרנגולת את הבשר, והיא בתמורה לא תביא לי כלום, אז אני פשוט ארביץ לה ואני מקבל עוד בשר. ייי. עכשיו אחרי שאספנו עץ צריך לאסוף הרבה מאוד אדמה. האדמה, למי שלא יודע, זה הדבר הכי חשוב במשחק. מהאדמה יוצרים את הבית, ומי שלא יודע, זה בית, צריך אותו בשביל כמובן לשרוד את כל המשחק, ובכך כמובן נצליח במשחק. אני מצטער אם הקול שלי נשמע קצת מוזר, אני פשוט אכלתי הרגע וקצת הקול שלי נשמע מוזר, אבל אל תדאגו, זה כנראה גם יעבור, כי כולם יודעים ששמוליק סוואג חסין למחלות. אז עכשיו אנחנו הולכים לקחת את האדמה שלנו, וזה חשוב מאוד שזו תהיה אדמה מאזור השלג, ביומה של השלג, כי מפה באה האדמה הכי טובה שיש. היא אדמה קפואה כזאת, ואז עם קריפר מניאק שאוכל שניצלים במיטה יבוא ויתפוצץ, אז החילזון הירוק לא יתעצבן עליי, בגלל שאתם יודעים, כי זה מה שחילזונות ירוקים עושים, הם מתעצבנים על אנשים. עכשיו כמובן המקום הכי טוב לבנות בו את הבית זה כמובן באומה של החול, שזה מאוד דומה באומה של עולם רגיל, רק שפה יש הרבה מאוד חול, והדברים הירוקים הגדולים האלה שאני עדיין לא יודע איך קוראים להם. אז עכשיו אנחנו הולכים לבנות בית, וגם חשוב מאוד חול. חול זה הדבר השני הכי חשוב במשחק, מיד אחרי האדמה. מהאדמה גם אפשר לבנות כלים, זה יותר חזק מדיימונד אפילו, זה הדבר הכי חזק בכל העולם של מיינקראפט. אם לא ידעתם, אז אני סתם אומר למי שלא ידע, אז הנה לכם, שתדעו יותר. אז עכשיו אני בונה את הבית סופר מגה אולטרה סוואג שלי, אני לא יכול לקחת את הצמחים האלה, טוב לא נורא. אנחנו מתחילים בשכבה כזאת, ואז שמים כאן, אל תדאגו, אבא שלי הוא הארכיטקט, הוא לימד אותי איך לבנות בתים בצורה הכי טובה שאפשר. אוי, נגמר לי כל האדמה, טוב לא נורא, יש חול, זה מספיק טוב. אוי, גם נגמר לי החול. טוב, זה הבית שלנו בעצם. אוי, עדיין לא קיבלתי את ה-achievement הראשון, אז זה היה חשוב. אז עכשיו אנחנו פשוט לוקחים עץ
ובונים את הבית. אוי, רגע, אני צריך לקחת עץ אחד, אני אקח עוד אחד, ועכשיו זהו, זה הבית שלנו. אני לא חושב שיש מישהו שיכול לבנות בית יותר טוב ממני, כי אני בונה את הבתים הכי טוב בעולם במיינקראפט. זה אפילו נוט שמר לי את זה בעצמו, שהוא יוצר משחק, וכמובן כתוב בספר השיאים של גינס בתור הבן אדם שיצר את המשחק הכי ראשון בעולם. טוב, אז עכשיו בשביל שלא ייכנסו קריפרים אנחנו עושים ככה, אנחנו שמים קקטוסים. אוי, משהו הרביץ לי. אני יודע שמשהו הרביץ לי. יש פה בטח זומבי. טוב, לא נורא. אני אמשיך בבניית הבית. זהו, אי אפשר לבנות בית יותר טוב מזה. איי, מה זה? מה זה? מה זה? אמא, אני מת פה. אמא, זה בטח אירובריין. זה אירובריין, זה 100% זה אירובריין. אמא, מה זה? מה זה ניסר למות? מה זה? איפה אני? מה זה? לא רוצה לשחק יותר. זה משחק קשה. קשה לשרוד. לשרוד זה קשה. למה? למה לשרוד זה קשה? היי, עוד פעם. ולמה? טוב, עד כאן היה שמוליק סוואג. שיהיה לכם יום אחלה באחלה, ותעשו לי לייק וסובסקרייב בבקשה. יאללה ביי.